תרבות ישראלית. בשמיים יפה התכלת ואני מצייר עננים, אז אומרים ההורים הוא ילד, גם אנחנו היינו קטנים. הגדולים שואלים נו ילד, מה תרצה לעשות כשתגדל? שאלה שכזאת מבלבלת ואני לא יודע בכלל איך אדע, ועוד אני ילד, זו חידה תשובה לי אין כשאדע, לא אהיה כבר ילד, בינתיים לי שיר מתנגן. כן כן, איך אדע, ועוד אני ילד, זו חידה ותשובה לי אין כשאדע, לא אהיה כבר ילד. הלו, מה קורה אחי? אל תשאל, אני בביזנס, לא מעניין פה כלום אחי, כל שנייה שייק פה, בירה שם, ג'וני ווקר, לא מעניין בילי, לא מעניין הילדים אחי, רק ביזנס. לשי החבר הכי טוב שלי, רציתי לאחל לך מזל טוב ליום הולדת 40. הוא אמר לי שהוא החבר הכי טוב שלי. לי. לי, גם לי הוא אמר את זה. הייתי אמור לארגן חופשת סקי, הצעתי לכם דילים מדהימים, לא רציתם שום דבר, מאוחר מדי הבנתי, שאם אתה באמת רוצה להפוך להיות שי רוזנברג, אתה לא יכול להציע סתם טיסה ליעד. תציע טיסה למדינה אחרת, רצוי לא באותה יבשת, איזושהי הסעה של 5, 6, 7 שעות, מעבר דרך כמה מדינות, ואז להגיע ליעד. ואתם הייתם לוקחים את הסקי, ואני הייתי מגשים את החלום, והופך להיות שי רוזנברג. אבל, שי, כמוך יש רק אחד, מת עליך כפרה, מזל טוב. איך זה קרה? אבא? היי, זאת איילה. יש לי בשורה משמחת בשבילך. אני מתחתנת. מה, מתחתנת? כפרה עלייך. מתי נשמה? ב7/12 זה יוצא יום ראשון. יום ראשון? לא, נשמה. יש לי כדורגל, אני לא יכול יום ראשון. אני מקווה שאני אבוא לקינוח. טיני, אני הולך! רגע, אז צריך להוריד את הפח, אל תשכח. אין בעיה. אוי, בילי, הפחים מפוצצים. לא נורא, טיני, נזרוק ברכב שלך, כרגיל. רכב חברה. זה רכב חברה, רכב חברה, מעניין לי את התחת שנדלקת תנועה. רכב חברה, רכב חברה. טיני, מה קורה? וואי, הכנתי פינוקים לשבת. מה אתה מכין לנו לארוחת ערב? בואי תראי. הכנתי פה תבשילים. בואי תראי מה. וואו, יצא לי מעולה. היינו וראינו. היי שי, זו דבורה, דודה של שחר, זו שמשתזפת כל היום על החוף. שמעתי שיש לך יום הולדת. רציתי לאחל לך מזל טוב. מדובר. שייקה, מזל טוב.
שלי היקר, יש לך יום הולדת, יום הולדת 40, ושתמשיך אתה ובילי, זוגתך, שתחיה, כל המשפחה, עם כל הנתינה המדהימה הזאת, לעם ישראל, לנו, לחברים. אנחנו אוהבים אותך, וזהו, מזל טוב. אוי מרס אגמוירה. איך אומרים? יום ראשון יום ברזל. גם כשצהל קורא, שיחקת כדורגל ביום ראשון. אז אני חושב הגיע הזמן לשמור על הרגליים, לשמור על הברכיים, תחליף מהר את התפקיד, שמור על השער. השער זה המשפחה, אחי. שמור על השער, בנחת רוח, סייעתא דשמיא, תצליח אחי, תעלה מעלה בדרגות, ואוהב אחי מהלב, נשיקות. מי הם 10 הצדיקים שעלו לגן עדן עוד בחייהם? יעמוד, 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 יושב ראש הגבאים שהגיע לגיל 40, שי בן זאב מבטיר חזק, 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 חזק. שי יקר, יום הולדת שמח, גיל 40, מה אני אגיד לבן אדם כמוך? תמיד ראשון, ראשון להתנדב, ראשון לתרום, ראשון להתרים, ראשון לפתוח ראש, ראשון על נרגילה, ראשון על האש, ראשון בכל דבר. אוהב אותך אחי. שייקה, אני הייתי אמור להיות הסרטון הכי מצחיק שלך, אבל רצה אלוקים לתת לאנשים אחרים להיות מצחיקים, ושלח אותי למילואים. אבל גם רצה אלוקים, והוציא אותי יום אחד לפני הסרטון. אז חמודי, שיהיה לך המון מזל טוב, ואוהב אותך. וואו! שייקה, מה העניינים אחי? איזה יפה אני. שיהיה לך המון מזל טוב, תמשיך עם כל היכולות המופלאות שלך, לעשות רק טוב לאנשים ולנהל אותנו. ואתה יודע שבלעדיך אנחנו לא שווים שום דבר ולא עושים כלום. אני אוהב אותך. יאללה, מזל טוב, זה לא צחוק. שייקה, יתותח, המון מזל טוב, בריאות, הצלחה, תעלה מעלה במדרגות התורה ותמשיך לעלות אותנו מעלה במדרגות התורה. שיהיה מלא תערובת עופות, שיהיה מלא הצלחה, שיהיה מלא טיולים לחו"ל ומלא פיצוחים. תמשיכו רק ליהנות בתור משפחה ועם המשפחה המאמנת שלך. שייקה אהוב, מזל טוב ביום הולדת 40. מאחל לך שתמשיך להיות מרכז של חסד ושמחה ותורה ועומק ושמחה גדולה בכל מקום שאליו תגיע ובו תהיה. על זה הוא אוהב אותך מאוד, ותודה על כל היופי הזה שאתה מוסיף לחיים שלנו. מזל טוב אבא שלנו, אני מולך תחזור בשלום.